ככה, הנתונים היו רשומים, קודם כל אני עוד פעם רוצה שאנשים יסתכלו על שתי התמונות השונות האלה. זה טרפז שככל הנראה הוא שווה שוקיים, ותכף אנחנו נוכיח שהוא שווה שוקיים. באמת אני רוצה שתראו שטרפז אחר שחוסם מעגל בהחלט ייצר נקודות השקה, אבל הקטע הזה איננו מקביל לבסיסי. כלומר, יש פה איזה פאנץ', והפאנץ' הוא שהישר יף מקביל לבסיסי. כבר אמרתי לכם שהדבר הכי חשוב זה לחבר דברים למרכז. הקטע הזה כרגע, ואני רוצה קודם כל לסגור את הנושא הזה, הקטע הזה כרגע, אני לא יודע שהוא קו ישר אחד, אבל אין לי בעיה לנעול את הנושא הזה עם קו ישר אחד, בעזרת בניית איזה שכבר עשיתי המון המון פעמים, והיא, שאני נעמד פה ואני מוסיף קו מקביל, אם אני מוסיף קו מקביל, הזווית הזאת 90 מעלות, והזווית הזאת היא 90 מעלות, אז כמובן יש לנו שתי זוויות של 90 מעלות, והן סוגרות לנו את הנושא הזה, שכרגע אני יודע שבאמת הקו הזה הוא קו ישר אחד, דהיינו הקוטר של המעלה. קודם כל חברים, נחבר בבקשה למרכז. בואו נתחיל לדבר מה נוצר פה ולא נמציא דברים שאנחנו לא יודעים. הרדיוס מונח למשיק בנקודת ההשקה, אני כן יכול לקרוא לזה x ולזה x, אני כן יכול לקרוא לזה 8x ולזה 8 מינוס x, משיקים שיוצאים מאותה נקודה מה? שווים, אבל לא יכול לקרוא לזה בינתיים 4 ו-4. אנא תיזהרו מהשטויות האלה. אני כן יכול לקרוא לזה y ו-y, אני כן יכול לקרוא לזה 18 מינוס y ו-18 מינוס y. אני טוען טענות שמשיקים שיוצאים מאותה נקודה משווים, אבל אף אחד לא הבטיח לי שהנקודה Q, הנקודה P הם נקודות האמצע. בואו נתחיל להשתעשע. בואו נסמן את הזווית הזאת אלפא ואת זאת אלפא. הרי פה מדובר על שני רדיוסים. אז המשולש הזה הוא כמובן שווה. הזווית הזאת היא 90 מניחם ארועות, אז כל הזווית הזאת שווה לכל הזווית הזאת. אם כל זאת היא שווה לכל זאת ואלה מקבילים, אז הרי בזה הרגע הוכחתי לכם שזאת משלימה אותה ל-180 מעלות, וגם זאת משלימה אותה ל-180 מעלות, אבל אם שתי אלה שוות, ואתם רואים שהן שוות, 90 ועוד אלפא, 90 ועוד אלפא, אז כמובן שהוכחנו בזה הרגע שזוויות הבסיס הן שוות. אני מראה את זה שוב, הזווית הזאת היא 90 ועוד אלפא, אז הזווית הזאת היא 90 פחות אלפא, הזווית הזאת היא 90 ועוד אלפא, הזווית הזאת היא 90 ועוד אלפא. טרפז שזוויות הבסיס שלו שוות, הוא טרפז שווה שוקיים. זה עדיין לא מסביר לי שזה אמצע. זה נחמד ויפה ואנחנו נעשה בזה שימוש, אבל עדיין לא מסביר לי שזה אמצע. אנא, לא להמציא שטויות. עכשיו אני הולך שוב פעם לצייר את הציור הזה. מה שחשוב לי כרגע, אני בעצם הולך לעשות את זה כמעט מחדש, כשאני יודע כרגע שהטרפז הוא מה? שווה שוקיים. ברשותכם אני קורא לזווית הזאת שתי בטא ולזאת שתי בטא. במקום להתחיל לדבר עם 90 מינוס אלפא, החלטתי לקרוא לזה שתי בטא ושתי בטא, ואנחנו יודעים אני לא מעניין אותי הקו הזה בכלל, אני לא מעלה אותו בכלל, אני יודע שהקו הזה היה. בואו נתחיל לדבר על מה שיש לנו פה. אנחנו יודעים שזה מרכז, ואנחנו יודעים שזה קוטר. ואין ספק שהאסוציאציה, ושמחתי כשעברתי ביניכם, אנשים דיברו על זה, נוצרים פה דל, טונים וכמויות. דלטון, דלטון, דלטון. נתחיל מפה. הזווית הזאת בטא ו...
בטא. הזווית הזאת, בטא ובטא. זאת 90, אני מתחיל להזיז את הזוויות. 90 מינוס בטא. 90, 90. 90 מינוס בטא. 90, אני מתחיל להזיז את הזוויות. מתחיל להזיז אותה. כמה הזווית למעלה? 180 פחות? 2 בטא. כל אחת מהן בנפרד 90 מינוס בטא, מזיז את הזוויות, מזיז את הזוויות. 90, 90, בטא, בטא, 90. וכן, גילי, עד שאין פה פינה אחת שלא חוסתה, לא נרגעת, אבל ממש בטוח שכיסיתי כרגע את כל הפינות עלי אדמות. האם אני צודק? נראה לי שבזה הרגע כמעט סיימתי את התרגיל, כי הנה צלע משותפת, שהיא במקרה גם R, הנה 90, הנה 90, הנה בטא, הנה בטא, הנה שני משולשים החופפים, או מי שרוצה, יש לי גם חוצה זווית וגם גובה, גם חוצה זווית וגם גובה, המשולש הוא שווה שוקיים, המשולש שווה שוקיים הוא גם תיכון. סוף סוף אני יכול לטעון שזה R4, וזה ארבע, וזה ארבע, וזה ארבע. אותו כנ"ל למטה. סוף סוף אני יכול לטעון שזה מה? תשע, וזה תשע, וזה תשע, וזה תשע. נקודת הכותרת נמצאת עכשיו במה שאני מראה לכם, ואני מבקש לכם שתעבור לתרגיל הזה בבית. מסתתר פה משולש מאוד מאוד חשוב, משולש ישר זווית, פה. קשה לראות אותו, אבל הוא מסתתר פה. האם אתם רואים אותו? כי זה בטא וזה 90 מינוס בטא. זה R. מסתתר פה גם גובה היתר. האם אתם רואים את זה? כשאני שומע ישר זווית וגובה ליתר, המוח שלי גם שומע מה? אוקלידס. לא יודע אם המוח שלכם שומע, אבל הוא צריך להתחיל לשמוע את זה. אז פה אני יכול להגיד ש-R בריבוע, כי הגובה ליתר בריבוע שווה למכפלת היטלי הניצבים, ומפה אני מקבל ש-R שווה... אפשר לסדר את הלכת היקף? מה? לסדר את הלכת היקף, 2 פאי, 4. איזה היקף אתה רוצה? רגע, דרך נוספת, אנא נסתכלו על הלוח. אחרי שהוכחנו שזה כמובן טרפז שווה שוקיי, נסתכלו על דרך אחרת, גם טובה מאוד. אז אנחנו יודעים שזה 8, ובגלל שהטרפז שווה שוקיים אנחנו יודעים שכל אחד מאלה מה? יהיה 5, כי הצלע הזאת שווה לצלע הזאת, הורדתי שני גבהים אז יש 90 מעלות, הזווית הזאת שווה לזאת, שני המשולשים בצד כמובן חופפים, 18 פחות 8 זה 10 ו-10 חלקי 2 זה 5. אני מזכיר לכם שפה באמצע ישב לו הקוטר, אתם זוכרים אותו? ולמה הקוטר שווה? לשנייה. אנחנו יודעים, תסתכלו, אני מביא את הנתונים מכיוון אחר, אנחנו יודעים שאם המרובע חוסה מעגל, אז סכום צלעותיו הנגדיות שווה לנגדיות האחרות. אני מביא את הכיוון, אני מביא את אותה הוכחה מכיוון אחר, תסתכלו. אז אני יודע ש-18 ועוד 8 חייב להיות שווה ל-2W, אז אני יודע ש-26 חייב להיות שווה ל-2W, ואז אני יודע ש-W חייב להיות שווה ל-13. פה נוצר לי מלבן. אז אם זה שנייה, גם זה שנייה, וזה 5, וזה 13. אז אני יכול לכתוב פיתגורס,
שתי R בריבוע ועוד 5 בריבוע שווה ל 13 בריבוע. R ב-R בריבוע שווה ל 13 פחות 5 13 ועוד 5. R ב-R בריבוע שווה 13 פחות 5 זה 8, 13 ועוד 5 זה 18. 4 מצטמצם עם 8, 4 ריבוע שווה ל-2 כפול 18 ששווה ל-36 ו-R משפט, לא? איזה משפט? זה משפט, בהחלט, זה משפט שטענתי אותו כתוצאה מזה כתבתי את זה. לא בכל טרפז ושוקה אפשר לחסום מעגל, רק עם סכום ה... והוא חוסר, אז כמובן זה נכון. טוב, ראית כל השתלשלות של אירועים בהחלט לא פשוטה. שימו לב רק להשתלשלות הזאת של האירועים, ואנא מכם, אל תמציאו לי דברים שאתם לא קודם כל משכנעים את עצמכם שהם אכן קורים. יש פה עוד הרבה דרכים נוספות שאפשר להודיע שזה טרפז ושוקיים וכולן טובות מבחינתי, אבל אני מבקש לעשות את זה עם הרבה הרבה מצפון ולא להרגיש שהמצאת משהו. זאת גישה יותר יעילה מזאת, אבל אם שתיהן כל הזמן יחזרו על עצמם אני רוצה שתשימו לב לזה, תסתכלו על משהו עכשיו שאני מראה והוא גם כן קשור לזה. אני הופך פה רק את השאלה, והוא קורא כל הזמן, אז אני מבקש שלכן תסתכלו על זה. זה לא משפט מה שאני אומר עכשיו, אבל זה קורה כל הזמן, תסתכלו. כל פעם שתהיה לכם את האות חף, ומישהו יעביר לך פה חוצה זווית, מה הוא ייצר לך? זווית של 90 מעלות. תסתכלו למה. כי אם הוא מעביר לך חוצה זווית, הוא מייצר לך אלפא ואלפא. אם יש את האות חף, אז יש פה 180 מינוס 2 אלפא. ואם הוא ייצר חוצה זווית, אז כל אחת 90 מינוס אלפא. אז פה כל הזמן תסתתר לכם איזה זווית של 90 מעלות. סרטטו לכם את זה במחברת, זה לא משפט, אבל זה משהו שצריך להיות לכם מעכשיו במוח. יש? עוד משהו שחייב להיות שם. אחרת, אתם תלכו סחור סחור. זה קורה תמיד, אין לנו איזה משפט, כמו שאין לנו משפט על עקבות גבעים, אבל יש פה תכונה, כל פעם שנוצרת האות חף, אתה מעביר חוצה זווית, אתה ניצרת משולש ישר זווית. יש? שימו לב לזה. שימו לב לעוד דבר שקורה. תסתכלו על הלוח. האם יש חוצה זווית ויש ענף לחוצה הזווית, אז מה זה אומר? שנוצר פה שווה שוקאי. שימו לב לכמה דברים שקורים פה, יש? שימו לב לעוד דבר שקורה פה בעצם, שכל פעם שנוצר כזה דבר, אם תמשיכו את הצלעות, ייווצר לכם מה? מאוין. כי רק במאוין האלכסונים יהיו גם מונחים זה לזה וגם מה? חוצים את זה את זה. חבא את זה שם שלא יקנו בגלל הדיידיז. אז שימו לב על השתלשלות האירועים המדהימה הזאת. יש לך את האות חף. שים לב, העברת חוצה זווית, ניצרת 90 מעלות, אם תמשיך, תייצר שווה שוקיים, תייצר שווה שוקיים. אתם רואים את זה? כן? מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד חשוב, כל השתלשלות האירועים. פתרנו את זה בעזרת משפט אוקלידס, שאתם לא צריכים לתת עליו דימות חוץ מאוקלידס. אני מבקש שכשאתם רואים אוקלידס, אני מבקש שתגידו קודם כל על המשולש שהוא ישר זווית, ואני מבקש שתגידו שיש לכם מה? גובה למטר, תגידו שנוצרו היטלים, זהו, מפה נובע אוקלידס. זה הגובה ליתר, זה הישר זווית, אלה ההיטלים,
זה ההיטל של המצב הזה. זה ההיטל של המצב הזה. אוקיי.